שלום לכולם, אני יוסף ארגן. היום זה השיעור השלישי שלנו. בוא נתחיל. בשיעור הזה נלמד צד של סמבה, משתמשים בצד הזה גם בברייקדנס. בוא נתחיל. קודם כל, עם הרגל ימין. רגל ימין קדימה, ואחר כך אחורה. פעם, קדימה, ואחורה. אוקיי, קדימה, אני מעלה טיפה רגל שמאל אחורה, ושוב. אחד, ושתיים, שלוש, ארבע. עכשיו, אני חוזר קדימה, ופה, זה קצת יותר מסובך, אני מסתובב. ושוב רגל ימין קדימה, ועוד פעם מסתובב בצד שמאל. אני חוזר לזה, קדימה, מסתובב בכיוון שמאל, ושוב קדימה, ומסתובב בכיוון שמאל. אוקיי, זאת אומרת, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. עכשיו נעשה שניהם ביחד. פנים, שלוש, ארבע, ו... אחד, ושתיים, שלוש, ארבע. חמש, שש, שבע, שמונה. עכשיו, כשאני עושה את ההתחלה, אני טיפה קופץ. זאת אומרת, אני עושה אחד, שתיים, שלוש, ארבע, וחמש, שש, שבע, שמונה. עכשיו נלווים את הרגליים, נתח עם ידיים. אז ידיים זה פשוט, זה כמו רק רקבת, אוקיי? אז עושים, תגיד, היד הנגדית לרגל. זאת אומרת, אני עושה אחד, אוקיי? שתיים, שלוש, ארבע. אותו דבר ברגליים, במספר הראשון. אחד, ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. עכשיו טיפה יותר מהר, מובנים? אחד, ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, יותר מהר. אחד, ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. יותר מהר. אחד, ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אני מקווה שנהנתם בשיעור הזה, אל תשכחו לעשות לייק, נתראה בשיעור הבא.